אני בדיוק מתכונן פה לטיסה ואנחנו הולכים לעבור מעל הבית שלך אם את רוצה לעלות לגג תוכלי לראות אותי טוב, בהצלחה ביי כשהייתי בת שמונה וברחנו לפני הפגזה הגרמנית, שכבנו בשדה תפוחי אדמה. והמטוסים של גרמנים ירו בכל דבר שזז. היום ראיתי נכד שלי במטוס ישראלי. אני מרגישה גאווה ממנו. אני מאוד מתרגשת.